למה? כי אתה כאילו נבראת. אז אתה נראה עולם נברא כמו שנבראת. אבל ההתבטאות הזאת... חובה לבריאה. אה? אבל ההתבטאות הזאת היא לא אירוע בזמן, נכון? לא. מהצד שלנו, תראי, בשפה שלנו, זה אירוע בזמן. זה באמת אירוע בזמן שיש לו צורה? לא, תגידי לי, אם אנחנו מסתכלים על משהו שהוא מחוץ לזמן, אז היחסיות בין הזמן לחוץ לזמן, אנחנו, אז עכשיו, תסתכלי, יש לנו זה זמן, זה אין זמן. עכשיו, המערכת יחסים ביניהם, את יכולה או לתאר אותם במושגים של האין זמן, או לתאר אותם במושגים של היה זמן. עכשיו, המושגים של היה זמן, אנחנו אומרים לפני, המושגים של היה זמן, אנחנו אומרים לפני אחרי, המושגים של האין זמן, לא לפני אחרי. לא, במושגים של היה זמן, באמת יש לזה צורה, בהתבטלות יש צורה? מה זאת אומרת צורה? הכוונה שאותה ישות בתוכך כרגע שמדברת, לא מודעת לזה שהיא קיימת. ומה רואים אנשים? מי רואה? אני לא יודע מה רואים. אם זה מצד של נפרדות, את צריכה... אם את לא יודעת שאת קיימת, הדבר האחרון שאכפת לך זה מה הם רואים. אולי מה שהם רואים... איזה רואים? מי רואים? מי רואים? אם את לא יודעת שאת קיימת, לא אכפת לך מה הם רואים. שאם אתה מבטר את עצמך, אם יש לו לראות... זה אירוע על ציר הזמן. אני שואלת אם זה אירוע על ציר הזמן. אני אסביר לך, מהצד שלנו, זה אירוע בציר הזמן. תראי, את הקיר הזה את רואה, עכשיו, אבל אם אתה את רואה את הקיר, את רואה הקיר עכשיו, יכול להיות שהוא עכשיו בביטול. הוא לא אכפת לי אם את רואה אותו, יכול להיות שהוא לא רואה אותך, יכול להיות שמבחינתו מה שאנחנו מדברים עכשיו זה לא קיים בכלל. את מבינה, כאילו, את יכולה להגיד, תלוי מאיפה מסתכלים. מהצד של הרוא שהתבטל, אין כלום. אבל אם זה אירוע צריך זמן, אז זה אומר שהוא צריך לקחת, לתפוס זמן מסוים. הוא צריך לתפוס זמן מסוים. זה נכון, זה נכון. אני אסביר לך. אם עכשיו נגיד לשעה 9, דוגמה, נגיד את עוברת משהו ואת מתבטלת. נניח, פתאום לא יודעת שאת קיימת. ואז את פתאום חוזרת לפה, את מסתכלת בשעות רואה 10, מה את אומרת? אני שעה הייתי בהתבטלות, נכון? אבל את זה את אומרת אחרי שחזרת לפה. כשאת לא פה, את לא יודעת שעה, פה, שם, כאילו אין לך... זה חוויה עצמה, את לא יכולה להבין את זה. חוויה, אתה לא קיים. את הבנת? הבנתי כמו שאמר. מה הבנת? בהנחה שהתבטלו אותי באמת על ציר הזמן. לא, אבל מה זה ציר הזמן? כמה זמן עבר ממתי שדיברנו עד עכשיו? את יכולה להסתכל בשעה, להגיד, מי שבע עד הזה, אבל מי אמר לך? אולי לא. אולי עכשיו זה נוצר ורק יש לך זיכרון. איך את יודע שזה עבר הזמן הזה? אה? נכון. לא, אבל איך אתה יודע גם שהיית בהתבטלות? אתה לא יודע. איך את יודעת מה לפני רגע? איך את יודעת מה לפני רגע? את יודעת מה היה? איך את יודעת מה היה? אתה יודע שהיית בהתבטלות, יש לך סיפור. אתה לא יודע שהיית בהתבטלות, יש לך פתאום תחושה אחרת על המציאות. רושם. אתה פתאום, כשאתה רואה דברים, אתה רואה אותם אחרת. אבל השאלה שלי היא אחרת. זה כמו בסיפור על הבעל תפילה, שרבי נחמן אמר, יש שם את זה בעוד דימוי, שהוא אומר שכל אחד ואחד היה הולך למלך, והוא אמר, וכשחזרנו מהמלך, נשאר אצלנו פתק שהיה כתוב דברים מסוימים. זאת אומרת, זה כאילו את עוברת איזו חוויה, שאחר כך כשאת חוזרת לפה, את פתאום מסתכלת אחרת על המציאות פה. אז זאת אומרת, תראה, אם אני מסתכלת אחרת, כנראה שקודם הייתי שם. כמו הסכמה של הנשר הגדול, גם כאילו. זה כאילו היפוך כזה, מבינה? אז איך אתה יודע? אני אתן לך דוגמה, שנייה. נגיד בסרטים, הרבה פעמים שבן אדם מאבד את הזהות שלו, הוא פתאום מתעורר. אז איך הוא יודע מי הוא? איך הוא מנסה לשחזר? הוא בודק איזה כרטיס יש לי, מה כתוב לי בתעודת זהות, מה הוא אומר לי, נכון? דרך זה... דרך זה הוא מנסה להבין מה היה לו קודם, נכון? נגיד לדוגמה, נגיד שאת מתעוררת בבוקר ואת לא יודעת מה עשית בלילה, נניח, ואת פתאום רואה נגיד שיש עלייך בוץ. זאת אומרת, כנראה שהייתי איפשהו של בוץ. ואם את פתאום מריחה בוסם, זאת אומרת, כנראה שלא הייתי בבוסם, אם פתאום מריחה רח של ים, זאת אומרת, כנראה הייתי בים, נכון? זאת אומרת, את פתאום רואה משהו אחר, אז את אומרת לך, אז כנראה הייתי בים קודם, נבינה? אחרת, כשהיית בים, נניח שכאילו, מה את אומרת? אתה מדבר על איזושהי התבטלות שהרושם ממנה, הוא נורא טוב, שמשהו נורא טוב. לא על משהו שכמו ש... זה נותן לך, אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו את ערה, אוקיי, את ערה, ועכשיו את רוצה ללכת לישון. נכון, איך שאת מתחילה לישון, ואיך שאת שמה את הראש ועוצמת את הלב, מתחילה את המחשבות, נכון? אבל נגיד שאת מתחילה לחלום חלום, אבל בבקשה שקט. עכשיו, בשניות הראשונות שאת מתחילה לחלום את החלום, אין לך, את לא יכולה להיות בדרמה, כי עדיין את כאילו עוד לא נכנסת לחלום, נכון? נגיד שיש לך חלום אימה, תחשבי, נגיד שאת בחלום אימה.
עכשיו, אם נגיד, נגיד עכשיו השעה 7, נגיד, את הולכת לישון עכשיו, לא יכול להיות שבשעה 7 ודקה תהיה בחלום אימה. לא יכול להיות. כי את עוד לא הצלחת להירדם, עוד לא נכנסת לחלום. את כאילו בחלום, אבל את כאילו לא כל כך מרגישה אותו, כאילו אם העירים אותך, את עוד זוכרת, את עוד זוכרת מה היה, כאילו את עדיין פה, את יותר פה. לפינה עכשיו, תחשבי שאת כאילו בביטול ואת פתאום מגיעה לפה. אז את, אז את כאילו לא באמת פה, כאילו פה ולא פה, מבינה? את כאילו פה, אבל עם התחושה של הכלום. את הבאה מה אני אומר? את כאילו, נגיד לדוגמה, נגיד לדוגמה שאת מתחילה להיכנס, נגיד משחק שחר. את מתחילה לשחק. ויכול להיות לך לחץ בצד הראשון? לא, התחלנו עכשיו לשחק. אחרי כן את מתחילה להיכנס לחוויה, את כאילו כבר נשקוע במשחק, שאני רוצה לנצח אותו, עשה לי ככה, עשה לי ככה, עשה לי ככה, ואז את פתאום כבר חובה, רגע, מה יקרה, מה יהיה? אבל כשאת התחלת את המשחק, את כאילו לא ברגע נגבר בלחץ, כאילו מתחילים כזה. נכון? עובדתית, נכון? אני קצת איבדתי אותך, אני צריך רק להקשיב לזה. אז אני אסביר עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. שמתחילים משחק, נגיד עכשיו את משחקת משחק, איזה משחק? אני לא מבינה מה זה התפתחות. כשאתה אומר התפתחות, אתה מתכוון למצב של, אותו מצב שישנו בשינה? אה? כשאתה אומר התפתחות, אתה מתכוון לאותו מצב שישנו בשינה? או שזה רק מטאפורה? כאילו, זה אותו מצב? תמיד זה יהיה מטאפורה. כי ההתבטלות הסופית היא המוחלטת. אז ההתבטלות הסופית היא הציר הזמן, או שהיא בו זמנית, עכשיו, ברגע זה, כשאתה... בציר הזמן ביחס אלינו. אז עכשיו אתה בהתבטלות או לא? אני? כן. לא יודע. מה זאת אומרת התבטלות? מה זה התבטלות? זה מה שאני מנסה להבין. אני אסביר לך, אז אני אסביר לך עוד פעם. כשאתה בהתבטלות, אני אסביר לך עוד פעם. עכשיו נגיד את יושבת פה בכיסא, יושבת, מבינה עוד משהו, מבינה עוד משהו, מבינה עוד משהו, מבינה עוד משהו, אז את לחלקיקי רגעים, את פתאום קולטת שלא, שזה לא משנה משהו מסוים. אז כאילו התחושה הזאת נעלמת לך, ואת עוד פעם נמצאת במשנה, לא משנה. נכון. נכון? זה נכון? עכשיו כשאת מבינה מה אני אומר? כן. יפה, תני דוגמה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שיש לך בעיה בעבודה. נגיד, עכשיו את יושבת פה במפגש, ואז פתאום יש לך כזה הבזק של איזה כמה שניות, שאת אומרת, מה אכפת לי? ואז, אבל זה נעלם, ואז את עוד פעם, כן, אבל מה עם העבודה? מה עם העבודה? עכשיו, כשאת שואלת מה עם העבודה, בפעם השנייה, זה שונה מאשר בפעם הראשונה. זאת אומרת, קודם בת שאלת, מה יהיה לי בעבודה? מה יהיה לי בעבודה? מה יהיה לי בעבודה? היית בדרמה. אחר כך הבנת שזה, מה זה משנה? עכשיו, כשאת אחר כך שואלת עוד פעם מה יהיה לי מהעבודה, זה כבר בעוצמה אחרת. אז מה זה משנה את הקוראי פתאום? כן, מה זה, שנייה, שזה קודם כל הבנת? כן. עכשיו, מה זאת אומרת? כי היית בחוויה של נפרדות, מה יקרה, מה יקרה, מה יקרה. ואז היית לכמה רגעים, דקה, חצי שעה, שלוש שניות, לא משנה, היית ביום, היית בחוויה של מה זה משנה מה יקרה לי? ואז רגע, ואז רגע, חכי, חכי, חכי. שזה נקרא אחדות. למה אחדות? כאילו, כי זה השלב בעינייך, אמרתי, יקרה, לא יקרה, יפטרו, לא יפטרו, לא אכפת לי. זה נקרא אחדות. ביחסיות, ביחס, באופן יחסי לבעיה של העבודה, נגיד שמאוד מטרידה אותך העבודה, ופתאום את עושה איזה משהו, ואת אפילו שוכחת שיש את הבעיה הזאת. כאילו, אפילו לא, לא זכרתי שיש את הבעיה. כאילו, מבחינתי אפילו לא חשבתי שזה בעיה. כאילו, נגיד שמישהו מאיים עליו שיפטרו אותו, הוא מאוד מפחד שיפטרו אותו, הוא לחוץ, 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 ואז הוא פתאום פה קורא פרק בספר, ואז הוא פתאום אומר, גם יפטרו אותי זה בסדר. זה לא שהוא הדחיק את היפטרו אותי, הוא ראה את היפטרו אותי, אמר זה בסדר. גם יפטרו אותי זה טוב. עכשיו, אז הוא כאילו היה באחדות, כאילו כאילו חבש, שגם יפטרו אותי זה בסדר. ואז הוא סגר את הספר, המשיך את זה, היה לו טוב, אז פתאום הוא עוד פעם נכנס, אם יפטרו אותי, אם יפטרו אותי, עכשיו, האם יפטרו אותי אחר כך, יש לו עדיין, לבן אדם שאומר אם יפטרו אותי, יש לו את הרשימו של הביטול שהיה לו קודם. כי עכשיו שאומר איך יפטרו אותי, זה לא באותו עצמה כמו שאומר איך יפטרו אותי קודם. כי איך יפטרו אותי, אבל כבר הבנתי קודם שזה אחד. שנייה, עכשיו זה נכון בכל דבר, נגיד שאת קוראת טקסט בסינית פעם ראשונה. לא מבינה כלום. אבל אם את קוראת אותו בפעם ה-50, זה לא אותו דבר כמו בפעם הראשונה. נכון? עכשיו, את אומרת, רגע, אבל אם לא הבנתי בפעם הראשונה כלום, ולא הבנתי בפעם השנייה כלום, איזה שבפעם ה-50 אני מבינה יותר, עובדה. כי יש לך תמיד טיפה הבנה. אני צודק בזה? כן, לא הבנתי, לא זה פשוט. רגע, זה הבנת.
אז לבד את זה? לגבי ספר בסינית, אני לא חושבת שאני אבין אותו, אני אקרא אותו לבד בלי שמישהו ילמד את זה. לא, לא, אני לא דווקא דיברתי על הסינית. זה כמו שאני מתכיר לו חמישית. כן, לא, לא, לא דווקא סינית. התמדתי, בוא נגיד שבן אדם נגיד לומד אנגלית, אוקיי? אנגלית, כי את יודעת אנגלית, אתה יודע. עכשיו, כשלמדת אנגלית בהתחלה, הבנת מה מדברים איתך? מאיפה את מבינה? לא מבינה, נכון? אז איך את יודעת אנגלית? כאילו, מתי ידעת אנגלית? מתי הגעת לנקודה שהנה אני יודעת אנגלית? לא הייתה נקודה כזאת. כאילו, לא הבנתי, ואחר כך הבנתי עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, וגם היום את לא יודעת אנגלית, ביחס למישהו אחר, את לא דוברת אנגלית, את מלמדת. תבינה, ואם נגיד עכשיו תיכנסי, אחר כך, ואם נגיד תיכנסי לחוויית אנגלית, נגיד כל אותי בזה, אז תדעי יותר אנגלית, ואם זה, תדעי פחות, נכון? עכשיו, מה שאני בא להגיד, אותו דבר. זאת אומרת, ככל שאת יותר פעמים מבינה שיפטרו אותי או לא יפטרו אותי זה אחד, כך אחר כך שאת בדרמה של יפטרו אותי או לא יפטרו אותי, את חווה את זה אחרת. זה הבנו עד כאן? יפה. עכשיו, קחי את התהליך הזה ותכפיל אותו באינסוף, בעוצמה אינסופית. כשאת מגיעה לכמה רגעים, אני כן אגיד רגעים, רגעים, שבהם את לא יודעת שום דבר, את לא יודעת שאת קיימת, את לא מבינה מה זה קיימת, את לא יודעת שום דבר, את לא יודעת. ואחר כך את פתאום מדברת פה על העולם. אז שאת מדברת פה על... אז שאת פתאום רואה שולחן וכיסא וזה, זה משהו אחר. עכשיו, זה הבנת עד כאן? עכשיו, למה אני אומר כמה רגעים? כי כשאת חוזרת לפה, אז הנה, יש לי זמן, ואני נמצאת בחדר שהייתי בו קודם, ואפילו את אומרת, כנראה שיצאתי מדעתי ל-10 דקות, נניח. אבל כשהיית שם, מהצד של שם, את לא... נגמר, אין כאילו שום דבר. זה לא 10 דקות, חדר. את הבנת אותי? מה הבנת? תסבירי. אני חושבת שאת השאלות המהותיות, לא קיבלתי תשובה עליה. מה הבנת? את שאלת שאלה? מה המהותיות? מה המהותיות בתשובה? שמבחינתך התבטלות זה מצב שבו, נגיד אם משהו מטריד אותי, אני מגיעה למצב של השתברות של האופציות, זה מין התבטלות קטנה כזאת. כן, זה דוגמה, זה לבוש של ההתבטלות האינסופית. ואז אם אני מקבילה את זה לאינסוף, אז אני מדמיינת. שזה מוכל לנסוף, אז אני... כמה רגעים, זה דוגמה לכמה רגעים של התבטלות. זאת אומרת, אז כרגע בעצם נתת לי איזה דמיון של מה זאת התבטלות. נכון. טוב. תחשבי שהמוח שלך כל כך מתבונן, מעמיק, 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 עד שאת כאילו לא רואה כלום. כאילו, תחשבי שאת מסתכלת לנקודה, מצמצמת את הראייה, עד שבסוף את לא רואה שום דבר. כלום, שום דבר. זה נקרא ביטול, בקצה. ואז פתאום את חוזרת לפה. זאת אומרת, זה חוויה על ציר הזמן. התשובה שלך זה ש... כשאת חוזרת לפה, זה חוויה על ציר הזמן. כשנמצאת שם, אין זמן. לא קרה לך פעם שהיית בהתחלה, משהו שפתאום הזמן עף ועוד... רגע, לא, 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 לא,